אבל אני רוצה להגיד לכם שהרכב כזה
תאמינו לי, אני טס בכל העולם, טסתי. אני אמרתי, עד שזה לא יצטיין את המלחמה, אני לא רוצה לטוס לשום מקום, ואני לא רוצה לטוס כי הבן שלי היה רע, אז אני קיצור. לא משנה. אני אמרתי, עד שזה לא יצטיין, אני לא טס. אבל אני הייתי בכל העולם, בקרנגי הול, בפרזרוויישן הול, בניו אורלינס. ההרכב הזה, עם אברהם פלדן וז'אק סנין, וניסים ימיני, זה גאווה של, של העולם. וחבר'ה שלנו, ישראלים, שמלמדים, בכל העולם, והמציגו את ישראל, והניו אורלינס יש הג'אז, הג'אז הדיסקי נולד. באמת, אז הם היו צעירים, רק כל אחד היה בן 60 ו-90, כן, משהו כזה. ואני מאוד שמח, אני מאוד שמח שאני יכול לגעת ככה וללחוץ את היד לשאק סנין. באמת, הוא ראה את לנין,